בטוחה שזה נחוץ, כי אני עדיין, מרוב שאני כל כך עסוקה, אני עדיין לא מוסיפה הרבה תרגילים חדשים, למרות שאני נורא רוצה להוסיף תרגילים חדשים, ותמיד אני מנסה לראות עוד מורים. ודרך אגב, אני חושב שאתם כולכם שומעים אותי, וגם בהקלטה, שלום ריקי, אני מזכירה לכם, שאולי אתם לא יודעים, אני קיבלתי הזמנה מאוהד קדם, שעושה עוד שיעור חינם ביום שלישי הבא, ה-26 לחודש, כרגיל ב-6:30 בערב. אז אני אשתדל לשלוח לכם קישור, אם כי אני חושבת שאם אתם בפייסבוק, אתם יכולים למצוא שם את הקישור גם כן, אם כי אני לא ראיתי בפייסבוק, אני גם לא, אין לי הרבה זמן לבקר בפייסבוק. אז בכל אופן, זה מה שאני מודיעה לכולכם פה. אז אני עכשיו אפתח, אני אשים את כולכם במיוט, שלא יהיו הפרעות, וכמובן כרגיל אתם תמיד מוזמנים לפתוח את הרמקול שלכם, אם יש לכם שאלה או משהו חשוב לומר, זה תמיד בסדר. אלישבע, שלום אלישבע, יופי. אז יש לנו עכשיו גם את אלישבע וגם את איריס, שתי הוותיקות שלנו. וכן, ריקי כבר נהייתה ותיקה, גם טניה, את מתחילה להיות ותיקה, אני רואה אותך הרבה, זה יופי. או, מרים נכנסת, כן, יופי לנו. שלום מרים, שלום חמודה. שלום נתיבה. כן, כן, היי. יופי, כן. אוי, מישהי מצלצלת אליי, אני לא יכולה לענות עכשיו, מצטרף. טוב, אני לא יכולה לענות באמצע. מה שלומך? בסדר, אני סיפרתי לכם שהוואטסאפ שלי אמריקאי, לא יקו בעננים, אבל okay. מזל שבדיוק לפני שהעליתי את העננים ומחקתי הכל על הטלפון האמריקאי שלי, העליתי את הוואטסאפ למחשב. אז עכשיו אני יכולה עדיין לקרוא את הוואטסאפ על המחשב שלי, אבל למרות שאני כל כך עסוקה שאין לי זמן גם להגיע לוואטסאפים במחשב. אבל לכן אמרתי לכם, כתבתי לכם בקבוצה, שאם מישהי, כי הרבה אנשים כותבים לי בפרטי, אז אם צריכים להגיד לי משהו בפרטי, תכתבו לי לטלפון הישראלי. שכתבתי לכם את המספר, את המספר שלי שם בקבוצה, אם שכחתם את זה. כי אני נתיבה, אני כאילו שתי נתיבות, נתיבה אמריקאית ונתיבה ישראלית. אז עכשיו בשבילכם אני נתיבה ישראלית, יש לכם את הטלפון הישראלי שלי, ואתם חייבים לומר לי משהו, תגידו לי את זה בטלפון הישראלי. כן, יופי. כן, אז יופי. אז אני עכשיו אשים אותי בגדול יותר, ונתחיל את השיעור. כן, וכרגיל, הנה עכשיו רואים את מרים בגדול, הנה עכשיו רואים אותי. אוקיי, אז אני מצטערת שאנחנו עדיין, רגע, מישהי, את רואה מישהו שנכנסה מאוחר אולי עדיין מדברת, אני אשים שוב את הכל, אם אני מזכירה לכם תמיד לסגור את הרמקול, אבל אני אעשה את זה עוד פעם, את המיוט. אוקיי. אז טוב, תסלחו לי על החיים האלה המשוגעים שלי, מצד אחד אתם נהנים אולי לטייל בעולם איתי, אז עכשיו אתם שוב כאן בשיקגו איתי, שאתם גם מכירים את שיקגו, הייתי כאן הרבה פעמים, אני מתחילה עכשיו לעשות לי מסאז' בברכיים שלי, כי נורא כיף לעשות תמיד מסאז', אפשר להתחיל תמיד בכל מיני דברים, שאנחנו ביוחד בשלחנו בישיבה, אני יודעת שהרבה אנשים אוהבים להתחיל בזה או במסאז' של האצבעות, ואם יש פה מישהו חדשה, אני אפילו לא שמתי לב, אני מזכירה שוב, לא נורא לשמוע הכל עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, לאט לאט תלמדו הכל טוב טוב בעל פה, למה אנחנו עושים מסאז' בידיים? כי יש לנו בגוף, יש לנו מרידיאנים, זה כמו ערוצים של הצ'י, צ'י זה כוח החיים שזורם בתוכנו, נולדנו עם קצת, אבל אנחנו מוסיפים מהיקום, היקום נותן לנו המון המון כוח חיים, ובזכות היקום ובזכות התנועה שאנחנו עושים, אנחנו חיים, חיים יותר אנרגטיים, אז זה מאוד חשוב להביא צ'י מהיקום אלינו, אז הרבה פעמים אנחנו מעלים צ'י מאים האדמה, בשאיפה דרך האף, ומורידים מהשמיים, צ'י אלינו בנשיפה, זה כזה כיף. אז אנחנו הולכים נגד המשיכה של כדור הארץ, ופה אנחנו יורדים יחד עם משיכת כדור הארץ כלפי מטה. אז זה תרגיל נהדר, גם כן להרגיש, גם מתיחה טובה לידיים, וגם שאיפה נורא טובה דרך האף שלנו ונשיפה. אז זה תרגיל נשימתי מצוין, וגם קצת פיזי, לא נורא קשה, אבל זה גם טוב לעשות את זה. וגם, גם תודעתי, זה טוב לדעת שאנחנו מחוברים ליקום, ואנחנו בזכות היקום אנחנו כאן חיים,
ומאוד חשוב, התנועה שלנו חשובה, כי איפה שיש תנועה, יש חיים. אוי, חנה הזאת עדיין מצלצלת אליי, אני מצטערת, אני לא יכולה לדבר, אני באמצע שיעור, תיכנסי, ביי. כן, טוב, מדברת אליי, כצלצלה אליי. טוב, אני מקווה שאולי חנה הזאת תמצא את, את הקישור בעצמה. כן. אז למה בידיים? כי המרידיאנים, הערוצים האלה של הצ'י, עוברים בכל הגוף, כן? עוברים מהאיברים הפנימיים שלנו, החשובים שלנו, או לידיים, או לרגליים, או, וגם לפנים, כמעט כולם עוברים לפנים. אז מאוד חשוב תמיד לעשות לנו מסאז' טוב, כן? זה מעורר את, את האיברים האלה, וזה כיף. למשל, הזרת זה סוף המרידיאן של הלב. המרידיאן של הלב מתחיל דווקא מפה, נראה משונה נורא, מתחת עמוד השחי. אינכן הצליחה להיכנס סוף סוף, יופי גם. כן. ועוברים על כל היד, זה היין של היד, וזה היאנג של היד. היין זה הצד הנקבי, הנקבה, תמיד פנימה יותר. כן, זה כמו אמא האדמה, זה למטה יותר, ואבא השמיים זה פה למעלה, זה היאנג, שגם קוראים לזה ווי צ'י בסינית, שזה הגבר המגן שלנו, הצ'י המגן. כן. נעשה גם בצד השני, כאן, פה מתחיל המרידיאן של הלב, עובר כאן ומגיע עד הזרת. הזרתות שלנו חשובות מאוד, תמיד לעשות להם מסאז', לא רק להם, בואו לריאות, מתחילים, המרידיאן שלנו הריאות מתחילים, קודם כל מהכתף עד כאן, שרואים לזה כן הכתף, ופה אתם יכולים לתפוח כאן על הריאות שלנו, אפשר ככה בקופים סגורים, ככה חלולים או ככה, ואפשר לעבור גם כמובן על, על הזרוע עד הגודלים. הגודלים שם זה קצה המרידיאן של הריאות. טוב, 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 לעשות ממש מסאז'ים. גם בצד השני, כן, כמובן. ואני שוב חוזרת. האמה זה קצה המרידיאן של מעטפת הלב. הקביצה והאצבע זה קצה המרידיאן של המעי הדק והאגס. ותעשו מסאז'ים כמה שאתם יכולים מכל הצדדים, וגם תזרקו החוצה את כל הלא טוב שבתוככם, את כל הרע. יש לכם מחשבות לא טובות, שזה קורה לכולנו, או רגשות לא טובים, גם זה קורה. אז למה להכניס פנימה? למה להשאיר פנימה? תוציאו החוצה ותזרקו את זה כמו קומפוסט לאדמה, כי האדמה יודעת להשתמש בקומפוסט הזה, והיא תגדל לנו פרחים יפים. טוב. חם לי קצת, אני מורידה לאט לאט, היום אני אתפשט כרגיל, כן, אז יופי לנו. אז בוא נעשה עוד קצת, גם פה בין האצבעות זה טוב לעשות כזה מסאז', גם בצורה הזאת, גם ככה בצורה כזאת, ובצורה כזאת, ואפשר גם ללטף בכלל את כל הזרועות שלנו, כזה כיף, עוברים פה המון המון, המרידיאני, מצ'י עובר כאן, וחשוב לעודד את הצ'י, כן. בוא נעשה סיבובי כתפיים, למעלה, אחורה, למטה וקדימה. וכשאתם מאחור, אתם זוכרים תמיד לתת לשכמות שלנו להתנשק. אז אתם מנשקים אותם, גם החזה שלנו מתגדל, כל כלוב הצלעות. הצלעות, אנחנו צריכים ממש למתוח את כלוב הצלעות, כדי שהריאות שלנו יהיה להם הרבה מקום, הרבה חמצן. כמו שאמרתי לכם, יש כמה צדדים שאפשר לשים, גם הצידה בצורה כזאת, שני הצדדים, גם קדימה, ככה, גם לפתוח את את הצלעות מאחור, גם כן, וגם ככה, קדימה, וגם למעלה, ממש, פותחים כאן, כי יש לנו הצלעות גם בצדדים, כן, ממש, וגם למטה, כן. אז חמישה כיוונים, נכון? כן, אז מאוד חשוב. אז אנחנו עושים את הסיבורים האלה לכתפיים, אנחנו ממש, נותנים לשכמות שלנו להתנשק, איזה כיף. לצד השני, גם כן, יופי לנו. בואו נמתח גם את כף היד קצת, בצורה כזאת, ככה, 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 ונעשה קצת סיבורי ראש. קודם כל תטו את זה בצד אחד, תעזרו עם היד, שיהיה לכם ממש, תרדו כמה שיותר למטה. עם הזמן, אבל כנראה נקווה שנוכל לרדת קצת יותר למטה. כן. וסיבורים קטנים שלא יכאב,
כי אם כואב, תקטינו את הסיבוב. לא רוצים להחיל יותר מדי. וברמת לכם לא לעשות יותר מדי ללמעלה ולמטה, כי אם עושים 10 פעמים כאלה, זה מרדים אותנו. ועדיין לא שעת השינה שלכם, אז תשארו ערות, ערים, כן. יופי, אז עכשיו נעשה את צוואר האגור שאני אוהבת, אחורה, למעלה, קדימה, למטה, עיגול קטן וחמוד, ואפשר להוריד את היד אם אתם יודעים לעשות את העיגול לבד, ולהגדיל את העיגול אם קל לכם, תרגיל נהדר לעורף, לצוואר, לגב העליון, זה חשוב את זה כי הרבה אנשים סובלים בגב, גב העליון, התחתון והאמצעי כמובן. אז זה תרגיל נהדר לגב העליון. אפשר לרדת כמה שיותר עד המותניים, ואפשר להחליט גם כיוון למי שטוב, איך זה נוח לכם. כן. אתם רואים, הגב העליון מתכופף קצת, אז זה תרגיל נהדר בשבילו, יופי לנו. וקוראים זה צוואר האגור, כי האגורים שלנו עכשיו, הם עברו תקופה קשה גם כן, כמו שכולנו עברנו עם הקורונה הזו. אז צריך לחשוב עליהם גם כן. אני עוברת מצד לצד, כן, שולחת את הזרוע שלי, את המרידיאן של הריאות הצידה ושל הלב, איזה כיף. גם תכניס את הבטן, את הזנה, כזה סיבובים טובים, כן, נדע לכל הגוף ממש נעים. אני יודעת שמרים פה אבא שאני עושה מסאז' על הרגליים, אז קודם כל אני תשימו את ה... את הרגל על הברך, ואת הברך השנייה, תטו למטה, כי תרגישו את ה... איך הירך שלנו כאן מתחת, זה ממש תרגיל טוב. עכשיו תמתחו את כף הרגל, כן? ותעשו מסאז' טוב, טוב, טוב. הרפלקסולוגיה הנהדרת, כן? פה זה הלב שלכם, הריאות. בכלל זה נראה כמו בן אדם, כן, פה זה למעלה, כאן זה הראש, כן, הצוואר פה, כן, הכל עד הלמטה, פה זה הישבן שלנו, אבל אני בעיקר מתמקדת כאן במוח, כן, כי אני רוצה שנשאר עם זיכרון טוב, עם בליד שלא נגיע לדימנציה. ופה אני אוהבת את התרגיל הזה, כי יש לי צרבת מדי פעם, וזה עוזר לי נגד צרבת. והסינים כרגיל אוהבים לטפוח, כן, זופחים ככה, הם אוהבים את המספר 60 עד 100, כן, אז תעשו את זה גם כן, כן. נעבור לצד השני, שוב פעם למתוח את הירך, לוחצים על הברך, תעשו את זה גם במיטה, אני עושה את לעשות את זה במיטה כשאני הולך לישון, זה עוזר לי, גם בבוקר, לא חשוב מתי שנוח לכם. תרגיל, מגהצת כאן את כל כף הרגל שלנו. מי שרוצה לדעת בדיוק איפה כל דבר בגוף שלנו נמצא פה, אם אפשר לעשות, לחפש בגוגל או לשאול אותי, אני יכולה לשלוח לכם משהו. כן, אני רק מתרכזת בכמה דברים. כשעושים מעט דברים, אז זוכרים יותר טוב, נכון? אחרת קשה לזכור הרבה דברים. יש גם המון שמות בכלל. פה שוב נגד צורבת, ונתחיל מחיא כפיים, תודה לכם, פגיים, איפה שאתם בריטנו, שעזו. ומה ששכחתי לעשות זה את המסאז' בפנים, ובבחורי, זה הבחורי פה למעלה, שזה צ'קרת הכתר, צ'קרה השביעית, ופה אנחנו מקבלים צ'י מהשמיים, עד השמיים שלנו, ויש כאן 100 נקודות דיקור, אז זה כיף. כיף, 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 לעשות להם, וגם לסרק את השיער שלנו קצת, את כל הראש, נגרד לכם קצת, וכיף, למה שלא נרגיש טוב, נכון? אני גם אוהבת לעשות כאן, זה דבר שדי חדש אצלי, לעשות כזה מסאז' כזה, אך, זה כיף, זה מרעיד לי את כל הגוף, ממש נהדר, ממש מסאז' נהדר, כן, גם צד שני, יופי לנו, בכלל כל הפנים אפשר בלסת, גם יש נקודות דיקור, כן, פוזה של המוח, כן, הצדדים של האף, בעין השלישית שלנו, שזה הדמיון שלנו והאינטואיציה שלנו, וגם כן מוצאים הרבה מהלכלוך שיש לנו בראש, גם כן דרך כאן, ודורקים הכל החוץ, ופותחים את האסניים, מי שרוצה גם שיעשה לו מסע של דברים, הכל טוב,
כן, לעשות מסאז' בצבא, ובעורף, אפילו בגב העליון, אני אוהבת לצבור מכאן, זה כזה נורא נעים שצובטים כאן בגב העליון. כן, אני יודעת שיש אנשים ששמים בקשים מן להזכיר להם, יש כאן בצד, בשני הצדים של העורף, אם אפשר מגשים שני שקעים, אפשר לעשות עד 31 סיבובים לכל צד, לא נעשה עכשיו, כי זה מרדים אתכם לפני השינה, וגם פה מתחת ללסת והאוזן, יש פה גם כן, עושים 31 סיבובים. יופי לנו. אז אני בזמן הזה עכשיו אני אקום, מי שזקוק להישאר בישיבה זה בהחלט בסדר, אפשר להמשיך הרבה דברים בישיבה, כן. ואפילו להקשיב, אפילו אם אתם יכולים לזוז, קצת לזוז זה מאוד חשוב, אמרתי לכם איפה שיש תנועה, יש בריאות, ולפעמים יש לכם כאבים, זה בגלל שהצ'י תקוע באיזשהו מקום. אז חשוב באמת להזרים למקום הזה צ'י, להזרים צ'י, ואיך מזרים את הצ'י? בזכות התנועה. תנועה קטנה, מבלי שאחד חכב לכם יותר מדי. עכשיו, אפילו אנשים, למשל, יודעים שיש לנו כאן חברה שתמיד באה, היא לא יכולה, היא תמיד בנהיגה, אז היא גם לא פותחת, כי שזה מפריע לה לנהוג, אבל היא מקשיבה. לפעמים חשוב רק להקשיב, כי כשמקשיבים, גם כן זה עוזר לכם, זה בראש שלכם, אתם יכולים לדמיין, ואפילו הדמיון גם כן עוזר לכם. אז תמיד אפילו אם אתם לא יכולים לזוז, תנסו לזוז תמיד טיפונת, אבל כדאי תמיד להיות אפילו בהקשבה. עכשיו אני מזכירה למי שלא זוכר, ולחדשים שביניכם, שעומדים, העמידה של הצ'יקונג שלנו בדרך כלל זה עם, עם פיסוק קטן, פיסוק ברוחב המותניים או הכתפיים שלנו, הברכיים תמיד כפופות טיפונת, וישבן כאילו יושב על כיסא גבוה של צ'י, הקודקוד תמיד למעלה, למה? כי אנחנו רוצים שהגב שלנו יהיה מתוח כמה שיותר, לא כפוף, הסנטר טיפונת פנימה, והלשון על החיך העליונה. ועכשיו אני פשוט מסובבת את האגן מצד לצד, והידיים מסובבות יחד גם, כן? סיבובים קטנים בהתחלה. מי שאוהב סיבובים יותר גדולים, שיסתובב, יסתכל אחורה, אחורה, אחורה. או אפשר להרים או את הבוהן, או את העקב. אני מרימה עכשיו את הבוהן, אני יכולה לשיר את השיר שאני אוהבת. ליצן קטן נחמד, רוקד עם כל אחד. ליצן קטן שלי, אולי תרקוד איתי, אולי, אולי, אולי תרקוד איתי. ולכן יש לכם נכדים, זה אחד התרגילים שאפשר לעשות, שהם יאהבו, זהו שזה נחמד נורא לעשות תרגילים עם פלטים יותר. עכשיו אתם שמים לב שאני טופחת לי על הבטן, פה הבטן מתחת לטבור שלי, קוראים לזה דנטיין תחתון בסינית, וכל האזור הזה, עד אגב, זה המחסן של הצ'י, הפיזי, המרפא. פה מאחורה זה הכליות שלנו, חשוב מאוד לשמור אותן חמות, או בתפיחה או ממש בחימומים כאלה. והמינדמן, עוד מילה בסינית, אני רואה סך הכל יודעת כמה מילים, לא הרבה, יש יודעים יותר טוב סינית ממני, אבל המינדמן זה דבר חשוב גם כן, כי שם זה הצ'י המולד, אנחנו נולדים איתו. אבל הוא נשאר לכל החיים שלנו, והוא תמיד קטן ותמיד באותו גודל, ולכן אתם לא רוצים שיהיה לכם כוח חיים קטן כמו לתינוק, אתם רוצים יותר, לכן חשוב להסתובב קצת, כן, ולטפוח על כל המקומות בגוף, איפה שעוברים מרידיאנים, כי אתם מעוררים את האיברים הפנימיים, ומרפים את המקומות, איפה שהצ'י אולי תקוע, תמיד כדאי, שאנחנו מטפחים על החזה שלנו, על הריאות, על הלב, ותמיד מאחור אנחנו תופכים לנו על הכליות שלנו, שממש זקוקות לנו מאחורה, כן, על המינגמן. ועכשיו תדלגי על הכתפיים, כי בכתפיים יש לנו קצת מתח, קצת יותר מדי מתח, אז כדאי באמת להרים את העקב האחורי, ולטפוח על הכתף, אם יש פה מישהי שבהיריון, לא לעשות את זה, כי זה יכול גם להוריד בלד, לא רק את המתח. וכמובן שמתח יש לנו בכל הגוף, ראיתי עכשיו שיש המון וידאו עכשיו בגוגל, אם תעשו גוגל, איך להוריד מתח בגוף, אם אתם מעוניינים, יש המון המון להסתכל על זה, אז כדאי לכם לנסות. ועכשיו בואו נעשה גם סיבובים יותר גדולים, מי שרוצה בלי לתפוח אפילו, ככה זה כיף, למתוח את כל הגוף.
וגם בוא נפתח את הרגליים, את הפיסוק יותר גדול, ונפתח קצת את הרגליים מצד לצד. פעם יכולתי לרדת עד הרצפה, היום אולי גם כן, אבל אני לא מנסה בינתיים, אבל תרדו טיפונת, לא הרבה, רק קצת. גם התרגיל הזה לרדת לישיבה, גם כן אני מנסה, יש כמה תרגילים שאני עושה כל יום, חוץ מהתרגול איתכם, למשל, שאני מצחצחת שיניים, אני לפעמים גם יושבת טיפונת ככה, מנסה לשבת, מנסה לשמור את הגב ישר, או הישבן שקצת יוצא החוצה, מנסה לרדת טיפונת. כן, כי אי אפשר לזכור את כל התרגילים, אין לנו תמיד זמן. אז כמה מהתרגילים כדאי תמיד לעשות, כשאתם עושים דברים שאתם תמיד עושים, כמו צחצוח שיניים, כמו הולכים לישון, נשכב, אז למה לא, נכון? טוב, ולכן שאתם מתרגילים איתי, אז עכשיו אנחנו עוברים תמיד על אותם תרגילים, אז לאט לאט תזכרו את הכל בעל פה ותוכלו לעשות את זה בעצמכם. כמו לקפץ, נכון? אני אוהבת לקפץ על העקבים, ולנענע את הידיים בצורה כזאת וכזאת, זה ממש טוב לנער את החמשת המרידיאנים של המקומות החשובים שלנו, של הריאות, של הלב, של המעיים, בצורה כזאת או כזאת, ולקפץ, אפשר גם להניח את העקבים על הרצפה, ולנענע את הברכיים, כן, ותעלו את האצבעות עד למעלה, כן, תרגישו את הצ'י עובר, את הדם זורם, כן, כן, ממש מרגישים את זה, זה טוב להרגיש את זה קצת, נכון? כן, ממש טוב. ומה שאני עושה בדרך כלל בישיבה, זה עוד ניעור טוב, כי אנחנו רוצים לנער את המרידיאנים כמעט בכל הכיוונים, אתם זוכרים שאני עושה לכם ככה, שלום לכם, בואי אליי, בואי אליי, בואי, לכו לשם, לכו לשם, תעשו לכם סלט טוב לארוחת ערב, כן, זה כל מיני ניעורים שחשובים לעשות, זה עוזר. יש לי נחה בין תרגיל לתרגיל, כי לפעמים אני מדברת יותר מדי, ולא נושמת מספיק, אז אני עושה את התרגיל הזה, עוברת מרגל לרגל, מאוד נעים לי להרגיש את אימא האדמה מתחתיים שלי, ששומרת עליי נהדר, וגם ככה, לתת לידיים שלי ככה, ליהנות קצת. אז אפשר לעשות או עיגולים, או אני עושה שמיניות גם, כי אני אוהבת עכשיו שמיניות, כן, נורא כיף. ובואו נעשה עוד תרגיל אחד של הרפיה, מרימים ידיים עד למעלה ומרפים, יופי לנו, מרימים בשאיפה פנימה דרך האף, תמיד דרך האף, ונשיפה והרפיה, יופי לנו. אם רוצים להרגיש את ההרפיה עוד יותר, לתוח קצת יותר חזק, ואז הרפיה יותר טובה, מתיחה והרפיה. אפשר לעשות את זה גם הצידה, ככה מסבים את האגן יד אחד קדימה, יד אחד הצידה, ומרפים, דברים לצד השני, ומרפים, מתיחה קטנה והרפיה, ותעשו את זה בדווח שטוב לכם, מרימים כמה שאתם רוצות, רוצים קצת או הרבה, נחמד. ואיריס, אם את פה עדיין איתנו, משומעת אותי, ואת רוצה לשים לנו את הבולבולים, זה עוד תרגיל של ההפיה שאני יכולה לשים את זה עכשיו, אם יש לך את זה, תגידי לי, תרגיל של ההפיה שאני נורא אוהבת. טוב, אם לא פה כרגע או שהיא עסוקה, אז אפשר לעשות את זה אחר כך. בינתיים, עד שתענה לנו, נעשה בינתיים את הסיבובים האלה היפים. ידיים על המותניים או על הכליות, תעשו סיבובים די גדולים בטווח שלכם, אם כואב קצת, תקטינו, אפשר להחליק כיוונים, כמה פעמים, לא חייבים כל הזמן כיוון אחד. אני גם אוהבת לעשות את זה על המותניים, לעשות שמיניות, ככה וככה. כן, זה מותח יותר, מפתל יותר את הגב, נורא נעים, וקשה לאנשים לפעמים לעשות את זה. אז לכן תמיד אני מספר את אותו סיפור, שתדמיינו שיש לכם זנב ארוך עד הרצפה, והזנב מצייר על הרצפה שני עיגולים סביב שתי כפות הרגליים, ועושה שמיניה, נכון? זה שמונה כזה. הולך ואחר כך עולה למעלה, לברכיים שלי, למותניים, עד למעלה, למעלה, ואז מחליף כיוון, כן, יורד למטה, וחזרה למותניים, ורחיים, עד כפות הרגליים. איזה כיף לנו. תרגיל נחמד, נכון? ועכשיו תרגיל של הגב התחתון, שאני תמיד אוהבת לעשות, יד על הזנב, יד על הדנטיין התחתון, מכניסים את הזנב ומוצאים,
מכניסים ומוצאים. אפשר גם לקפל את הרגליים ולעשות כזה סיבוב טוב. איזה כיף. או לצד השני גם כן כזה. נכון, כיף. אולי יש אנשים שקשה להם לעשות את זה, אז כדאי ככה בצורה כזו. הקודקוד עדיין להרקיע למעלה למעלה, שהגב שלנו יהיה ארוך יותר. החזה שלנו נשאר במקום, גם כן לא זז. כל הטורסו שלנו, ורק האגן מסתובב. מכניסים את הישבן, את הזנב, עוברים לצד, כן, צד השני. אפשר או בסיבובים, עיגולים, ואחר כך הצד השני, או בשמיניות, או איך שנוח לכם, אפשר ממש לעשות איך שטוב לכם, אבל גם הצדדים, וגם פנימה, וגם אחורה, תרגישו נהדר, ותעשו את זה גם במשך היום, איך שטוב לכם. ממש דבר נהדר. אז התחלנו, מי שהגיע מאוחר, התחלנו עם סיבובי הראש בצורה כזאת, שזה הצוואר העגור, שזה טוב בגב העליון. עכשיו עשינו את זה, את הסיבובים של הישבן כאן, של הזנב שלנו, שנכנס פנימה, סיבובי אגן, לא של ישבן, וזה טוב לגב התחתון, ותכף נתחיל גם סיבובים לגב האמצעי. בינתיים אנחנו עץ ברוח, מתנערים ברוח, כן. דמינו שיש רוח חזקה, שמעתי שבארץ הייתה רוח חזקה, אבל עם הרבה הרבה אבק. טוב, פה אצלנו ירד שלג, ו... היום כבר יותר בסדר, אם לא בדקתי מה הטמפרטורה, כי אני יצאתי החוצה, תמיד קר אצלנו, מה אפשר לעשות, לובשים המון, יש לי סוודר מתחת, תארו לכם, כן. כיף להתנער, איזה יופי. כן, אפשר גם לדמיין שאנחנו כלבלבים חמודים, ומנערים את כל המים, אחרי שיצאנו מהבריכה, כן, תמיד הכלבים יותר, יותר בריאים מהאדונים שלהם, אז תמיד תעשו את זה. איזה יופי. אפשר גם לעשות בצורה כזו, להרפות, כדאי למעלה ולמטה, אפשר להקיש על הירחיים שלנו, שפה עוברים שם המרידיאנים של כיס המרה, ונהנים כמובן מזה שאנחנו טופחים עליהם, כן. איזה יופי. איזה יופי. איזה יום. עוד הטייה כזו הצידה, וחיבוק שלנו. חשוב מאוד לחבק את עצמנו ולתת לעצמנו המון אהבה. כשנותנים אהבה לעצמנו, כשאנחנו אוהבים את עצמנו, אז אפשר לאהוב אחרים. ואהבת לרעך כמוך, זה הדבר הכי חשוב שיש בחיים שלנו. איך נאהב את האחרים אם לא נאהב קודם את עצמנו? אז תתרכזו באהבה של עצמכם קודם כל. תסתכלו פנימה, איזה איש אישה נהדרים אנחנו, כן. איזה איכויות טובות יש לנו. איזה לב טוב. מתיחה וחיפוק. מתיחה וחיפוק. אוקיי, יופי לנו. ועכשיו התרגיל הזה שאני לא יודעת אם איריס פתוחה. אלי שבע גם כן פה, נכון. רוצה לשים לנו את זה. יש לך את זה עם התשיר שלה? אני תמיד שמה את הגורים, יש לך אותו? גורים, הגורים. הגורים. הגורים, טוב, נעשה את הגורים, ואחר כך נעבור לזה. הגורים זה משהו לגמרי שונה, זה מתיחה נהדרת, מתיחה כזאת נהדרת, נהדרת, וקיבוץ. מתיחה, ועומדים על רגל אחת כמעט, 90%, מעלים את העקב השני, אז גם יש לנו מתיחה נהדרת ונשימה פנימה, וגם מתקפצים. מדיחה פנטסטית, נשימה פנימה, נשימה החוצה.
תודה לי שבע, תודה מופת. בבקשה. אוקיי. כן, זה רס אותי קצת. לא, זה בסדר, זה השיר שאני מאוד אוהבת, אבל עוד לא הגענו לעשות את הגב האמצעי, כי זה גם תרגיל טוב לגב האמצעי, אבל רק כשאנחנו עושים את התרגיל ממש לגב, אני יותר מתמקדת בגב פה. גם כן, כשאנחנו מתחנו, אנחנו גם מותחים את החזה, גם נושמים פנימה, ופה אנחנו מתכווצים. כשמתכווצים, אנחנו לא בדיוק מכופפים את הגב, כמו שנעשה עכשיו. אז בואו נראה. אז עכשיו תרגיל כזה, יש לנו כמה תרגילים לעשות את זה. תרימו את המרפקים, תרפפו את האצבעות, ופה תקפלו את הגב קצת, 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 ותנשפו החוצה, כשהמרפקים שלנו מתנשקים. ופה אתם נותנים לה, אני מאחורה לה, נו, הכתפיים שלנו, תמיד שוכחת את העברית שלי, להתנשק מאחורה, כן, והחוצה. שאיפה פנימה, מגדילים את החזה שלנו, את החריאות שלנו, המון חמצה נכנס, זה כיף, ופה מוציאים הכל החוצה, וגם את הלכלוך שבפנים, השאיפה, המון חמצה שעובר לכל הגוף, ופה כל החוליות שלי מתקפלות לאט לאט, כולם נפרדות אחת מהשנייה, נפרדות, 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 תראו זה יופי, ועכשיו נחוזרות חזרה להגיד שלום לחברות שלהם. אני אראה לכם אותי מהצד, כשאני מתכופפת, אז לא רק סתם, כי תכניסו גם את הזנב קצת פנימה, ואז יוצא העיגול יותר טוב, הגב שלנו יותר נראה כמור, יותר טוב, ממש טוב. אתם לא חייבים לרדת הרבה למטה, מי שלא יכולה שלא תעשה את זה, זה בסדר, ואחר כך קמים לאט לאט לאט, ושואפים פנימה, ומנפחים את החזה שלנו, איזה כיף. נפה. שאיפה תמיד דרך האף. תרגיל הזה חשוב לעשות כל יום, זה טוב לכל הגב, לגב האמצעי במיוחד. חשוב שתעשו את זה, אני נחה עכשיו תרגיל, בין כל תרגיל לתרגיל, שהרגליים שלי פסוקות, ואני אומרת שלום לאמא האדמה מתחתיי, והידיים שלי רצויות ונאות, כן. וטוב לקחת קצת לנוח בין תרגיל לתרגיל. ונעשה עוד תרגיל אחד לגב, שזה טוב מאוד, נרד עד הרצפה, מי שיכול. אוקיי? אז אני לוחצת פה על החוליה העליונה, במפה הכל, מפת הראש, את הכתפיים, את הזרועות, הכל הכל מורפן, הכל הכל הכל, תעשו כאילו שלום עם הראש, כן ולא. וכמה שאתם יכולים לרדת לבטה, מי שיכול להגיע עד הרצפה, לא חייבים. תשאירו את הגבכן כפופות, כן. אנחנו צריכים לרד עד למטה, אז יופי, תגידו שלום לאמא האדמה, תגידו שלום עם הראש, ונערו, תרגיש את הדם זורם למטה, אין זה כיף לנו, ממש כיף ויופי לנו. ועכשיו מי שרוצה גם ליישר את הגבכן עכשיו, זה תרגיל טוב הרגליים, לא חייבים, ושמים יד על הזנב, ומתרוממים עכשיו חוליה אחרי חוליה מלמטה, עד למעלה. תרגיל נהדר, ותעשו את זה כמה פעמים ביום, אני עושה את זה פה איתכם רק פעם אחת, כי אנחנו רוצים להגיע לספיק דברים אחרים. אז יופי, אז עשינו את שלושת התרגילים החשובים שלי, את צוואר הגור, כן, שזה לגב העליון, את הזנב שמכניסים, שזה טוב לגב התחתון, והתרגיל הזה לגב האמצעי או לגב כולו, גם תרגיל נהדר, ועשינו את האגורים, ולשבע ישמיע לנו את השיר, וזה לא היה בדיוק בזמן, אבל זה בסדר, אני אוהבת אותו כל הזמן, זה טוב מאוד. אז אני גם תנוסה לרגעת, כי אנחנו ממש שואפים המון אוויר, גם פה השכמות נפגשות מאחורה, אז זה תרגיל נהדר, גם לכל הכלוב הצלעות שלנו נמתח, אם יודעים, נמתח הצידה וללמעלה מאוד חשוב למתוח אותו, והנשימה שלנו מאוד חשובה שמתמלא, כן? בעצם זה שאני עומדת רק על הגרון פה, ברגל הזאת,
רק על הבהון. זאת אומרת ש90% מהמשקל שלי על רגל אחת, שזה טוב נגד בריחת סידן, מאוד חשוב. ופה אני מתכווצת. אז גם פה יש קצת קליפת גב כמובן, שזה גם טוב לתופף את הגב כזה בעיגול קטן, ואני מוציאה את כל האוויר, אז גם כקיבוץ טוב, גם להצלעות שלי לצד השני, הן נמתחות. ועכשיו אני הולך לצד השני, ושוב פעם עומדת רק 90% על רגל אחת, טוב נגד בריכת סידה, ופה אני שוב פעם שואפת המון אוויר טוב, שאיפה דרך האף תמיד, ונשיפה דרך הפה או האף, כמו שנוח לכם. אז גם כן, התמתחות פנטסטית לכל הגוף, והתקפצות, שזה גם דבר טוב. ושלחת לכם המון חומר כתוב, כן, כי מי שרוצה לראות בדיוק מה כתוב, שלחתי לכם את זה, ומי שחסיר את זה, אני יכולה תמיד לבקשו ממני בפרטי, וכבר סיפרתי לכם שהטלפון האמריקאי שלי עכשיו ללא וואטסאפ, אז אל תכתבו לי, מי שכתב לי בפרטי בוואטסאפ האמריקאי, לא קוראת שם עדיין, כי זה עדיין לא ירד למטה בחזרה, אז תשלחו לי בוואטסאפ הישראלי, וזה 052-527-3125, ותכתבו מה שאתם רוצים, לבקש ממני משהו, הכל טוב. אוקיי, יופי. תמיד הרפאיה אפשר לעשות גם המון צורות אחרות, אפשר ככה, כאילו ללכת אפילו בהליכה במקום. יופי לנו. כן, ותרגיש שכן רציתי ללכת, שרציתי להשאיר את ה... לא חשוב, אבל נשאיר את זה בצורה אחרת, אני אשאיר לכם, מה יודעת לכם שאני אשאיר לכם בצרפתית היום, אני אוהבת לשאיר בצרפתית. אז קודם מה שאני עושה, אני מרימה כף יד אחד למעלה, כף יד אחד למטה, ומרימה עקב, ומסתכלת אל העקב שמורם, ואז יש לי פיתול נהדר לגב, נכון? כן, זה תרגיל נהדר, גם של הפיה, גם של... הכל טוב, אז אני אשאיר לכם שיר. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, ça n'a fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur, pour m'y rendre bonheur, dont la cause. Il est pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, l'a juré pour la vie. Lorsque je l'aperçois, alors je sens moi mon cœur qui bat. Ok. טוב, עשינו כמה תרגילים של הרפאיה, המון תרגילים של הרפאיה, טוב טוב ויפה, חשוב להרפות. במיוחד הכתפיים שלנו, כל הגוף זקוק להרפייה. אוקיי, נעשה עכשיו אולי את הנחש, אוקיי? סיבובי נחש, מאוד חשוב, כי יש לנו כאן שלושה מפרקים בזרוע, אז כאן זה שורש היד, פה זה המרפק ופה זה הכתף, אז הנחש נכנס כאן למערה, ויורד פה עד הברך שלי, ממש עושה סיבוב, כאילו, כאילו שהוא עושה שם מספר 8, אנשים ממש מגיעים מרוחה, חבר'ה תיזהרו, תשתדלו להגיע בזמן, כי זה מפריע, אז ככה הנחש נכנס ככה, לא עולה בחזרה, ואז הנחש השני נכנס לכאן, בצד השני הזה גם את מתכופפים קצת, וגם היד שלנו עושה סיבוב של 8 כמו נחש יפה, כל המפרקים של הזרועות עובדים, איזה יופי. פה אין לנו שיר עדיין, ולמי שיש רעיון על איזה שיר, תודיעו לי, כן? שיר לנחשים, יש שיר כזה? פה הצידה מותחים, כן, כל עמוד השדרה נמתח הצידה, וללמעלה אפשר לעשות את זה גם, כן? ופה ללמעלה, טוב, זהו, נפסיק פה, גם פה כתבתי לכם המון דברים על הנחש, הכל טוב יפי. עכשיו ננסה את ה... יש עוד, יש לנו המון המון חיות, אז בואו נעשה את הנמר, אוקיי? הוא נחמד נורא. הנמר לובש ג'ינס, הוא מרים את הג'ינס שלו, הוא מותח את הג'ינס ככה למעלה,
ונושם דרך האף פנימה, ואז החוצה. ג'ינס למעלה בשאיפה דרך האף, תפתחו את הברכיים כמה שאתם יכולים, לא יותר מדי. עכשיו זה נורא מזכיר לי את הדרקון שצולל במים, שזה מספר 9 מתוך 10 התרגילים של הדרקון, של נתיב הדרקון, זה מספרים נורא דומים, וכל אחד, זה מאסטר לו באמריקה שגר בניו יורק, פעם מסין כמובן, זה המספר שלו, אז לא אכפת, בואו נצלול, נהיה עכשיו דרקון, אז קודם כל תכניסו את האגודל לתוך האגרוף שלכם, בצורה כזאת, כי האגודל זה כאילו קצה המרניין של הריאות, אנחנו לא רוצים שהריאות יתכתבו לנו כשאנחנו צוללים, כן? שמים את טלפות הידיים, שואפים אוויר דרך האף, ועכשיו אנחנו דרקון שצולל. נשים החוצה לשאוף אוויר טוב דרך האף. נכון, אתם גילים נורא דומים? כן. אז אחד זה למר, אחד זה דרקון. הנמר לובש ג'ינס ביער, והדרקון צולל במים. נחמד נורא. כן, כל התרגילים האלה, יש פה תרגילים דומים, כל מאסטר בסיני עושה לו תרגילים שונים, אבל לכולם עוברים בערך על כל מה שצריך בגוף. כן. ואכן יש את ה-18 שלמדתי מנירה רבינוביץ', ויש עוד אנשים שעושים את ה-18, יש המון תרגילים. בואו נעשה היום את 5 האלמנטים, בסדר? כי גם מזמן לא עשינו אותם, וגם שמתי לב שכל אחד עושה את 5 האלמנטים משהו אחר. כן, גם שלחתי לכם לא מזמן, לפני שבוע שלחתי לכם המון המון סיטוטים של 5 האלמנטים, אז אתם יכולים ללמוד את זה גם משם. אז נתחיל באלמנט החורף, שאיפה ונשיפה. שאיפה דרך האף לכיוון הבעונות, נשיפה החוצה דרך הפה או האף לכיוון העקבים. זה אלמנט המים, שזה של החורף, כן. והחורף נמצא בצפון, אנחנו עוברים עכשיו על כל הכיווני האוויר שלנו. כן. ולכל אלמנט מחובר איבר פנימי בגוף. ואם שכחתם, אני מזכירה לכם שאלמנט המים קשור לכליות שלנו, ובחורף אתם יודעים שהכליות תמיד קר להם, לכן צריך לחמם אותם. ובכל אלמנט יש גם רגש, והרגש שקשור עם הכליות זה רגש הפחד. קורה לכולנו לפחד מדי פעם. ומה קורה שאנחנו מפחדים? אנחנו קופאים, כמו המים קופאים בחורף, נכון? אז צריך ללמוד להיות אמיץ, שיהיה לנו עוז, ואיכשהו להגיע לאיזון, בכל דבר צריך איזון, כמו שעשינו קודם, איזון בין הטוב והרע, זרקנו את כל הדברים הלא טובים החוצה, לקומפוסט האדמה, אז תנסו תמיד להישאר בטוב, להאזן, לא נפחד סתם, נכון? עכשיו נעבור לאביב, אנחנו באמת באביב, תקופת האביב, והאביב זה העץ, והעץ גדל מאים האדמה, כאן השורשים שלו, ויוצא כלפי השמיים, למעלה, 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 ושאיפה דרך האף, ופה בשמיים הכחולים, השמש עושה פוטוסינתסיס, אתם יודעים, זה מה שהעץ עושה, והענפים שלו, פערים פה על הכל, היקום הזה. השאיפה, ונשיפה, אז גם מתיחה נהדרת ונשימה נהדרת, אבל אנחנו מחוברים לאיזה איבר, זוכרים? לכבד שלנו שנמצא פה, כן, צד ימין שלי, שלכם, כן, גם כן צד ימין שלכם, שאולי זה בדיוק מנגד, אנחנו לא רואים אותי לגמרי,
לא רק לכבד, גם בכיס המרה. פה יש לנו שני איברים, אבל בכבד עצמו יש את רגש הכעס. אוי ובוי, כעס. קורה לכולנו, גם לכעוס, גם שכועסים עלינו, וצריך איכשהו לדעת, ללמוד שוב פעם לאזן, איך מאזנים, סולחים, סולחים לאחרים שמכעיסים אותנו, או מבקשים סליחה כשאנחנו מכעיסים אחרים, או מדברים עם האנשים, מגיעים להבנה, מאוד חשוב לאזן. והעץ בדרך כלל מכיוון שזו כאילו פריצה, העץ פורץ החוצה, וגם השמש במזרח פורצת החוצה בזריחה שלה, וגם התינוקות יוצאים החוצה מגוף האישה ופורצים החוצה לאוויר העולם. אז העץ זה גם אלמנט שממש טוב לכל האוהבי אומנות, כי גם אני אומני, אז אנחנו כאילו פורצים החוצה, אנחנו ממציאים דברים חדשים, כל דבר חדש זה שייך לאלמנט העץ, כי אנחנו יוצרים, יצירה זה דבר חדש, שפורצת החוצה ואנחנו יוצרים דברים. אז גם כמובן שיש את הכעס, אבל יש גם יצירה, בכל אלמנט יש את הטוב והרע וצריך את האיזון. מפה אנחנו עוברים לדרום החם. הדרום החם זה האש, והאש שלנו קשורה ללב שלנו. כן? אז בלב יש הרבה דברים, יש שמחה כמובן, ויש אהבה, ואנחנו שולחים את האהבה שלנו כל העולם. בידה, שפה, כן, נורא טוב. וכמו שהאש גם שורפת לפעמים, אהבה גם שורפת לפעמים, אז צריך לדעת לבסט את האש. אז בסוף התרגיל אנחנו עושים ככה, לבסט את האש, יופי לנו. אוקיי, ועכשיו עוברים, במקום לעבור למזרח, למערב, נעבור קודם לאמצע הכדור שלנו, לאמא אדמה. אמא אדמה נמצאת במרכז, בין כל האלמנטים, ואמא אדמה, מה היא עושה? היא אוהבת אותנו, אמא שלנו מתוקה, שאיפה ונשיפה. כן. ואמא שלנו בעיקר יודעת לתת, והיא לא יודעת לקבל כל כך טוב, אז צריך ללמד אותה גם לקבל כמובן, ואמא אדמה צריכה ללמוד גם לתת לילדים שלה לעזוב את הבית בגיל 18, ואמא אדמה קשורה למערכת העיכול שלנו, שזה בבטן, מה יש לנו בבטן, יש לנו את הקיבה ויש לנו את התחול, כן? ומה קורה כשאנחנו לא מאוזנים? יש לנו שלשול או עצירות, ולכן חשוב לאזן, נכון? ואיזה רגש, זה לא ממש רגש, זה יותר מחשבות. מחשבות לא כל כך טובות, דאגות, קנאה, כל מיני רגשות, זה לכן חשוב לאזן, שנגיע למחשבות יותר טובות. אז זה בקשר לאמא אדמה. עכשיו נלך למערב, ובמערב זה המתכת, חותכת את ההר. ממש נוקשה, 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 כן. שימו לב שהגודלים הם למעלה, כלפי מעלה, ולמה הגודלים כלפי מעלה? כי זה שוב פעם, זה קצה המריגן של הריאות, והמתכת קשורה אל הריאות. והרגש שקשור עם הריאות, זה רגש הצער והכאב, וכולנו לפעמים סובלים מזה, נכון? כן, וכמו כל רגש, חבר'ה, חייבים להכיל כל רגש. נכון? כל רגש שיש לנו חייבים להכיל אותו, וגם ללמוד איך להמיר אותו לפעמים. כן? לכן אנחנו, כשאנחנו עושים את מערכת החיסון של הריאות, אנחנו מתרגלים את העץ. כן? למה מתרגלים את העץ? כי העץ שמאבד את העלים שלו, הוא לא בוכה עליהם, הוא לא בצער וכאב, כי הוא יודע, הוא יודע שהעלים יגדלו מחדש בעבית, ולכן אנחנו משפים ונושפים, עושים את המתכת וחושבים על הריאות שלנו שכואבות, שבאבת, אז צריך להגיד להם, תלמדו מהעץ, תלמדו להמיר את זה בחמלה, באיזה רגש אחר. זה מה שיש, אז עברנו על כל חמשת אלמנטים, חבר'ה. אני יודעת שכשלומדים זה פעם ראשונה זה קצת קשה ומבלבל, אבל עם הזמן אני עושה את זה מדי פעם, אז לאט לאט תלמדו את הכל טוב טוב ובלתי. ועברתי אז, שמתם לב, עברתי את העיגול הזה, עשיתי, התחלתי מהצפון, למזרח, לדרום, באמצע, למערב, וזה סיבוב, אם תסתכלו בתמונות ששלחתי לכם, זה הכיוון המזין, כי המים שבצפון, אלמנט המים,
הוא משקה את העץ, מזין את העץ, והעץ מזין את האש, כי האש שורפת אותו, והעץ מזינה את האדמה, האש מזינה את האדמה, והאדמה מזינה את המתכת, והמתכת מזינה את המים, קשה תמיד להבין את הכל, ואפשר לעשות את הסיבוב גם בצורה הפוכה, ואז משהו אחר, תסתכלו בתמונות, מי שרוצה להבין יותר, אפשר ללמוד את זה קצת יותר. אז זהו, איך אנחנו עם הזמן שלנו היום? וואו, נשארו לנו 9 דקות, הזמן עבר מהר. לישב, את רוצה לעשות לנו את הציפורים? את פה עדיין? כן, כרגיל. טוב, אז נשים את הציפורים, חבר, בואו קצת נרקוד קצת, נעשה את הציפורים שלנו. ואחות. עכשיו הצידה. מתוך הרגבים שרת לשיר של אהבה, והיא נתנה לו שיים נוצה מתוך נבן. זה היה עם הסף ורוצה כל כך הייתה יפה כמו בשירים, כמו בסוף הציפורים. תודה רבה אלישבע, בוא נשב. יופי, תודה רבה, היה כיף איתכם. גם איתך. בואו תשבו. כן, חכו, חכו, עדיין לא מוציאה אתכם מה... בוא נעשה כמה. מה שעה אצלך, נתיבה? אצלי עכשיו עוד מעט 12 בצהריים, 7 דקות לצהריים שלי. אצלכם זה עוד מעט 8 בערב, אני יודעת, זה זמנים אחרים. בואו נשים קודם כל יד על החזה, יד על הלב, יד על הדנטיין. תנשמו עמוק. בואו נהיה בשלווה לרגע. בואו נודה ליקום על כל הטוב שהיקום עושה לנו עם האדמה ואב השמיים. ואנחנו בני האדם באמצע, 3 האוצרות שלנו, איזה כיף שנולדנו עם 3 אוצרות נהדרים כאלה. מי צריך כסף כשיש לנו אוצרות כאלה? עם האדמה שנותנת לנו צ'יטור ומחזקת אותנו. ואבא שמיים שממציר עלינו גם תנשי, ואנחנו בני האדם שאוהבים קודם כל את עצמנו כדי לאהוב אחרים ולעזור לאחרים. וגם אני תמיד בהודיה, תמיד צריך להיות בהודיה חברתי, גם שנותנים, גם מקבלים, וחייבים להודות, אני מודה לכם כל כך שבאתם מהנה, שאתם באות, באים אליי, ותרגל איתי כל יום כמעט, וזה כזה כיף, אתם עושים לי ממש טוב. מאז שאני עושה את התרגול הזה כבר במעלה משנתיים עכשיו, זה עושה לי ממש טוב, ואני ממש מאושרת בזכותכם, אז תודה, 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 תודה רבה. ויש לנו עוד כמה דקות, אם תרצו נעשה אולי מדיטציה קצרה. ביקש מכם פעם שעברה שאם תחשבו על מדיטציה, כי יש המון תרגילים של מדיטציה בגוגל, תנסו לעשות את זה, ואני מזמינה אנשים שיעשו לנו את המדיטציה, במקום שאני אעשה את זה, תעשו אתם. אז יש למישהו, מישהו רוצה לפתוח ולעשות לנו את המדיטציה? יש במקרה מישהו? מישהו? לא חובה. אם לא, אני אעשה לכם משהו קצר. טוב, אני פותחת את הגלרי ויו, אוקיי, אז בואו נעשה מדיטציה קצרה, משהו קצר, אבל אם מישהו אחר יש לו משהו, כי אני לא הכי טובה אולי בזה. עכשיו אני רואה שבאו הרבה אנשים, תודה דפנה שהגעת גם כן, דפנה היא גם כן היא מהוותיקות שלי, ומרים כמובן מהוותיקות שלי, כן, ולאט לאט אתם כולכם נהפכים ותיקים, כמו שריקי תמיד הפכה לוותיקה, זה כיף לראות אתכם, לאט לאט כולכם תהיו ותיקיות, כן, יופי לנו. אז
רגע, זה אסתי, אסתריקה, אני לא מאמינה, אסתריקה שלנו, זו אחות של הניה שלנו, זיכרונה לברכה, איזה יופי שרואים אותך סוף סוף, הרבה אנשים... אני לא רואה אותה. אז בואי תסתכלי, תפתחי את הגלריה, ותראי אותה, אז יודעת מה, אולי אני אעשה אותך בגדול, אני לא יודעת אם אני אוכל לעשות אותך בגדול. זה באייפד. מה? באייפד, אני לא רואה אותה, אני לא רואה אותה. לא, באייפד את יכולה להעביר הלאה, כי את רואה רק 9 אנשים, אנחנו עכשיו 20 איש. גרסיאני, אני רואה, אני רואה. כן, זאת היא, זאת כן, זה אחות שהצירה של איניה. אסתר, סוף סוף אני רואה אותך. כן, כיף לראות אותך. סוף סוף. ואני מציירת שהיום דווקא לא עשיתי את ה-18 היום, נכנסתי להמון דברים אחרים, כי אני אוהבת תמיד לעשות מספר 3 שלה, כי זה ריקוד הקשת בענן, ריקוד, זה הרמה של איניה, הרמת האריה. ואנחנו תמיד מודים להניה שלנו, הייתה אישה נהדרת, הייתה כאן חברה, היא נמצאת עדיין כאן בקבוצה שלנו, התמונה שלה, ובזכות אסתריקה אנחנו תמיד חושבים עליה גם כן עוד ועוד, ואסתריקה את כל כך דומה לה, זה כיף שאת פה איתנו, איזה יופי לנו, כן. טוב, אז איזה מדיטציה קצרה שאני אעשה לכם לשתי דקות, לדקה אחת, אז בואו נשב בתוך יער. סליחה, נשב ביער, כיף לשבת כאן. בואו לטייל קצת ביער, אני אוהבת לטייל ביער. תהנו מהעצים, תהנו מהלבד הזה אפילו. מהשמש, אם אתם זקוקים קצת לאור חמה. מהצל, אם חם לכם מדי בארץ, ואתם זקוקים לצל. מה שטוב לכם, תרגישו נהדר. ואתם יודעים מה? בואו נטפס על עץ. אם אתם אוהבים את הפס על עץ, אם אתם חזקים מספיק, למה לא? הנה עץ שקל לעלות עליו. בוא נטפס, נטפס, נטפס על עץ. אנחנו נהיים צעירים בגיל ויודעים לטפס. עד הצמרת, עד למעלה, למעלה. איזה כיף להסתכל מלמעלה על כל העולם. אני ממש נהנית להסתכל על כל העולם מלמעלה. עולם נהדר, יש לי בפור, אני מסתכל עליו מלמעלה, זה כיף, אני בשמיים. אז מה שאני קוראה, אני אצמיח פתאום, אני אצמיח לי כנפיים. הלו, שמו את השיר של הציפורים, ואני התרעפתי לי קצת. אז אני אפרוס את הכנפיים שלי, ואני אתחיל לעוף קצת למעלה, למה לא? איזה כיף, תעופו. בואו תסתכלו על כל האדמה מלמטה, תעופו לאיזה מקום שאתם רוצים. כן, אם יש איזה בית של מישהו שאתם רוצים לראות, שלום, מכירים מישהו בבאר שבע, שלום. מישהו בחיפה, שלום חבר'ה, מישהו בחולון, שלום, שלום, ואלה שבירושלים, שלום, שלום, ומישהי בשיקגו, שלום, שיקגו, ומישהו בפלורידה, אבל בכל מקום, בכיף, תעוף, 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 ותגידו שלום לכולם מלמעלה. יופי לנו, זה כיף לאופי, בדמיון שלנו נהדר, ועכשיו תחזרו בחזרה לצומרת של העץ. איזה יופי, יתנו קפיצה למטה, יופי לנו, ותשובו כאן לקבוצה שלנו. כן, ונאמר, עכשיו אני אתן לכם לפתוח ואני אסגור את ה-recording.